כאן יונתן בעוד סרטון חדש. היום אני הולך לנסות לסיים את העתיד העוני. אוקיי, בינתיים אני אבחר נראה לי בולר. רגע, זה מראה באג, שנייה. זהו, סילרתי את הבאג. אוקיי, בינתיים בולר. לפי דעתי נראה לי רייקו מתאים. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, יאללה. אוקיי, בוא נראה עליו. אימא'לה, בוא נשניה מת. נו. טוב, אני אחזור לכם שאני אחזור לחיים. אוקיי, עכשיו חזרתי לחיים. טוב, יאללה, בוא נראה עליו. אודי. אימא'לה. יו, אם הוא פוגע בי, וואי, זה מפחיד. בוא נתרחק. נו די! זה לא זז לי. יו. בוא נוריד אותו. אימא'לה. טוב, בינתיים שאני מתתי, אני מבקש בבקשה שימו סאב ולייק. טוב, יאללה. אני רואה שבינתיים חברים שלי נראה שהם שורדים, אבל נראה שעכשיו הם לא. הנה, וואי, איזה מזל. אוקיי, יופי, יאללה. אימא'לה. הופה, זה סייק. אימא'לה, אוי, פורט. ועולתי על הפנים שלו. סתם. אוקיי, ירו. והראיתי על הולטי. אנחנו לא יודע למה זה מראה. זה מראה 12%, אבל זה דרבה חיים. נשאר לו. זה 40,000 כמעט. וואלה, איזה מזל עכשיו. והרגנו. יאללה, נאס. קיבלתי פה דברים. לא משהו מעניין. אוקיי, נראה לי עכשיו אני אבחר אני אף פעם לא ניסיתי עם הכוח ווסאבי שלו. ויאללה. טוב, יאללה, בינתיים שלי מתחבר. אוקיי. יאללה, בואי ננסה להרוג אותו אם נצליח. אימא'לה, כמה זה מוריד? לא משהו הרבה. לא, עצרתי. אימא'לה. וואו. וואי, הבוטים מעצבנים. אוי. אני מת. אוקיי, אני צריך להתחמק. הרגתי את הבוט. יואו, הבוטים מעצבנים. אולטי עליו. אוקיי. יואו. גבי. מה זה, למה? למה אולטי לא עוצר אותו? אימא'לה. או שזה כן מוסב. אימא'לה. על מי אני יורה? באמת? מושג. אימא'לה. בואו. נו, תעזוב אותי, תפסיק לגרוד עליי כבר. יאללה, לגרוד עליו. זה לא מוזר דווקא לשם. אימא'לה. יו, זה אלה מעצבנים מבוטים. טוב, לא. אימא'לה, אני מת. מתתי.
גייסתי ישראלי. טוב, אני אחזור עליכם שאני אחזור לחיים, או שאני אסיים את המשחק ונמות. אוקיי, חזרתי לחיים. בוא נראה עליו. לפי דעתי, האמת אני מקווה שאני נצליח להרוג אותו. אולטי. אימא'לה. אוקיי, בוא נראה עליו. וואו. טוב, אני מת. צריך לעשות את זה. אני צריך לעשות עם הקישור התחמקות שלי ולברוח. איזה מעצבן המבוס הזה. טוב, אבל אני... סליחה בוס, אתה יורד עליי. אוקיי, ועוד. טוב, אני מקווה שנצליח. אימא'לה! זה לא ירון טוב. למה לחצתי דווקא על זה? אימא'לה, לא! אני בורח, אימא'לה. אוקיי, בואו נראה. אני מת. קדימה, תהרגו אותו. וואי, אם היה לי את האנג ואת הכוח חוסבי שלו, וואי, זה מטורף, היינו מורידים אותו תוך שנייה. ואני מת. וואו. אימא'לה. קרה עכשיו. יאללה. אוקיי, לחצתי. אימא'לה. בואו נראה. נראה אנחנו מפסידים, אבל בסדר. עליו. אימא'לה. להרוג אותו, תהרגו אותו. יש! יאללה. בוא נפתר את הסושי לסיום הזה. לא יצא כלום, זה בטלה. טוב, חברים, זה הסרטון היום, ונתראה בחלק 2. יאללה, ביי.